ב-12 לינואר, שנת 1982, באחד מחדרי הלידה בבית החולים קפלן שברחובות, הגיחה לעולם תינוקת קטנה וחייכנית. קראו לה איילת. בסרט זה נביא את סיפורה של איילת רצון, שגדלה והפכה להיות איילת עמי. נדבר עם האנשים המקורבים לה ביותר, על מנת לגלות מי היא איילת. נספר לכם על איילת בתור בת. מה להגיד לכם, אני מת על הילדה הזאת. נשמה מצוינת. נספר לכם על איילת בתור אחות. יפה, איפה כל מקום שאתה רק תחפש יופי, אתה תמצא אצל איילת. חברה טובה. וככה מאוד מהר התחברתי לבחורה הזאת שהייתה נראית לי מדהימה בעיניי. איילת בתור אישה. אחת הנשים הכי מדהימות שיש בעולם, ואמרתי לעצמי, אין. זאתי תהיה אשתי. בתור אמא. בסרט זה נביא קווים לדמותה של איילת עמי. אשתי קמה בבוקר, בשעה 5:30, מרגישה צעירים. אמרתי לה, טוב, אלה, בית חולים. מה פתאום? אני לא הולכת לעבודה. שעה 9, כבר הרגישה ממש צעירים חזקים, נכנסה לחדר לידה. תוך רבע שעה נכנסתי והילד הייתה בחוץ. הילד קטנה, קומפקטית, בת אחת בין 3 בנים. נולדה בחורף, חורפי מאוד. חשבתי ככה, איך לקרוא לילדה הזאת, הרי זה מאוד קרוב לחנוכה. אז חשבתי שאולי נקרא לה אורלי, כי זה אור, חנוכה. ואז ב5:30 בבוקר אמרתי, זה נראה לי אור טוב היום. בשעה 5 בבוקר, בחורף, זה כאילו אמצע הלילה. אמרתי, אם ככה אנחנו נקרא לה איילת. יום אחד מזל הכינה בשר כבש. עשתה אוכל וזה, אז הילד מחרת בבוקר יושבת בחוץ במרפסת, משחקת עם החול. צועקת לי, אבא בוא, הכנתי לך בשר כבש, בוא לאכול בשר כבש. בקום זצבי המדורה, שרנו זאת הייתה שירה, כך היינו בשכונה. עוד משחר ילדותה הייתה איילת מומחית לניקיונות הבית, דבר שעם השנים השרישה בבעלה ובילדיה. אני זוכר שהייתה בתור אחות מאוד, כאילו מאוד דומיננטית. הייתי ממש בחדר, יש את החדר שלה, ואז אתה מגיע לחדר שלי, שזה כזה בפנים. אז תמיד הייתי כזה מתרוצץ ומפריע לה. כשהיינו ילדים, היינו ממש קטנים, היינו כל היום אני ואיילת רבים. אני זוכר שפעם הקמתי לה את היד, ואני חושב שזה היה בטעות, והרגשתי תחושת ניצחון. כי הקמתי לה את היד, ואז היא שמה כזה מקל קרח עם תחבושת, ואז הרגשתי מה זה מבסוט על עצמי. אז אם היינו רבים, נגיד אני והיא, או אני ואלירן, אז אלדד היה בא ומרביץ לכל מי שרב עם מי שרב.
הייתה מנהלת אותם, משתלט עליהם פעם גננת, פעם מורה, היום אתה קורא את זה, היום אתה מחזיר את זה, אתה שם להם תוכנית יומית, מה כל אחד עשה כל יום. אחות גדולה ממש משמעותית בלימודים שלנו ועזרה לנו המון. אני זוכר שהיא הייתה עוזרת לי בלימודים. אני זוכר עד היום שהייתה איזו מילה שלימדה אותי לאיית. לימדה אותי שכותבים טיול עם ט'. אמרתי לה, איך את יודעת? היא אמרה לי, כי יודעים. ילדה טובה, וגדלות אותה, סדרות אותה, עד שגדלה, עד שהיא למדה, היה לה בחורה מוכשרת, היה לה מסודרת, היה לה יפה מאוד. אהבה מיוחדת ומתמשכת יש לאיילת לבעלי חיים, ובעיקר לכלבים, אבל הנאמנות לא תמיד הייתה שם. בגלל שגם מאוד אהבה חיות, אז גם היה לנו כלב גדול מאוד בחצר, ולכלב הזה, הכלב היה כלב רציני שקראו לו חומי. יום אחד היא שיחקה איתו במלונה שם, בחניה של האוטו, ודחפה לו חול לתוך הפה. הוא התעצבן, תפס לה את הראש, נשך לה פה את הראש. השאיר לה פה 4 סימנים. איילת, כמה שאני זכור לי, מאוד מוכשרת. כל מה שקשור לאומנות זה ישר מתבטא בה. ואז התחילה ככה לפתח את העניין של הציור, ופתאום אנחנו מגלים שיש לנו ילדים כישרוניים. אני זוכרת את יום הולדת ההפתעה שעשו לך ההורים. אחיך הגיע עם האורגנית, אבא ואימא, וכולם לטשו עיניים למתנה הכי מדהימה שקיבלת, אלבום אומנות, איך לצייר. פתאום כולם נעשו אומנויות לרגע אחד, וזה מאוד נגע לי ליבי, איך ההורים שלך כל כך ידעו לקלוע בול באמת למאוויים הפנימיים שלך. כמו כל הילדים למדו לנגן, גם היא למדה לנגן, שלחתי אותה לחבר טוב שלי באשדוד. למעשה הוא בא לפה ללמד אותה פה, פסנתר. כן, היא התחילה לנגן על פסנתר, ולמדה אצל מורה, שיעורים מסודרים, והתחילה יצירות עם 2 ידיים. כן, בגיל 16 כזה, היא באה עם איזה חברה פה, נכנסה לאולפן, ומקליטה את עצמה פה באיזה שיר, ולא רצה שאני אדע. אז יום אחד הפתעתי אותה, ראיתי לי פה, ראיתי את המקליטה ושרה וזה, אמרתי לה, מה קרה? אז מה, את שרה יפה? מה יש הילד? לא. אז היא התביישה כזה, שאני אראה שהיא שרה וזה. ועד שלא יודע למה באיזשהו דרך, פתאום החליטה שהיא מנתקת את העניין עם קלידים. ויום אחד, זהו, נמאס לה, לא רוצה לנגן יותר. כי היא עזבה את זה גם באיזשהו שלב לטובת גרפיקה ומה שהיא אוהבת באמת. אני רואה אותה בדרך לגימנסיה. באותה גימנסיה שנקראת תיכון בימינו, איילת הייתה הכי יפה בשכבה, הכי חייכנית והכי ביישנית. אני חושב שבשבילי היא עבודה. אני רואה אותה חוזרת מבית ספר, אני יודע בדיוק את השעה, היא לא יודעת, היא אף פעם לא תדע. איילת הייתה אדם מאוד אסרטיבית, ידעה מה היא רוצה ללמוד. איילת, מה העניינים? לא איילת, לכל מי שרואה אותנו. יש לנו עכשיו איילת, תעשי סקירה על השולחן. שתראו מה יש לנו. יש כאן מתכונת שנייה במתמטיקה. יש כאן ניקוד החומר. יש כאן את הטלפון של הילד. יש כאן מחשבים לרוב. יש כאן מאגר. תוכל תהיה בגרות, מה זה קשה?
הילד קיבלה חופשה היא משרת. את זוכרת שאת ביקשת ממני שחרור לאיזשהו אירוע מסוים, אפילו לא זוכרת למה, ואמרתי, טוב, נחשוב על זה. מה אמרת לי? אני לא באתי לבקש, באתי להודיע. יופי הילד. לאחר התיכון התנדבה איילת לשירות לאומי בבית הספר רשבי שבבאר יעקב, וכאן, בשלב זה של חייה, הכירה איילת את מיה, חברתה הקרובה ביותר. אני מכירה את איילת משנת 2001 פחות או יותר, חברה משותפת שקראה לעצמה תום הכירה בינינו באולם אירועים אירודיון. היינו שם בצוות הדיילות, וככה מאוד מהר התחברתי לבחורה הזאת שהייתה נראית לי מדהימה בעיניי. אם אני מסכמת בלייבלים את הדברים והחוויות שעברתי עם צ'וצ'תי או צ'וצ'ה, אז זה מתחיל משירות לאומי סלש עבודה ביחד. אחר כך אנחנו עוברים לבילויים סלש גילוי עולם, כי היינו בכל זאת דתיות. גילוי עולם, אחרי זה טיולים ביחד. שתוכלי תמיד לבחור כל מה שתרצי לזכור, תעשי רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת. למענך נוצרתי שר למרותך, החן שבך וטוב ליבך. ב-26 לדצמבר, שנת 1999, הכירה איילת את אלעד, מי שהפך ברבות הימים לבעלה ולאבי ילדיה. אלעד ואני הכרנו בישיבת בני עקיבא כפר רואה. הוא בא אליי איזה יום אחד ואומר לי, תשמע אלעד, יש לנו בעיה עם אחותי. אמרתי לאלעד, אתה יש לך, אתה יודע לדבר יפה. אמרתי לו, תשמע, אפשר לנסות, בכיף אני אעשה את זה. הזמנתי אותו לבוא לשבת. ובאמת התחלתי לדבר איתה. הייתי מאוד מאוד בלבטים, מצד אחד היא אחות של חבר מאוד מאוד קרוב, מצד שני, אני יודע שזאת האהבה שלי, אני יודע שזאת איתי, זה מה שאני רוצה. ואז הוא אומר לי, תגיד לי, אחותך מאוד מאוד חמודה. איך? כאילו, מה אתה אומר? יש סיכוי בינינו כאילו שזה? אז הוא אמר לי, תשמע אלעד, ברור שאם יש מישהו שאני באמת הייתי סומך עליו ורוצה שיהיה גיסי, אין לי ספק שהייתי בוחר בך. מה שנקרא, הפסדתי חבר, אבל הרווחתי גיס. ה-18 למרס, שנת 2000. זהו אחד התאריכים המשמעותיים ביותר בחייהם של איילת ואלעד. אני זוכר את היום שהחלטתי שהיום אני מתנשק עם איילת. והחלטתי לעשות את זה במקום מאוד רומנטי, וזה היה באשקלון, על המזח. אני לא אשכח את הרגע הזה, היינו על המזח, וברגע שזה קרה, זה היה אחד הרגעים הכי מרגשים שהיו לי בחיים, שעד היום אני לא אשכח אותו, ואת הריח של הבוסם אנג'ל שהיא שמה באותו רגע. הצלחתי לעלות, קצת פחות או יותר לקראת 5 שנים, אני זוכרת שאלעד אמר שהוא רוצה להציע לילד נישואים, ושאנחנו, כל החברים יבואו, יעזרו לו לכתוב ככה כתובת אש בחוף פלמחים. ביום שהחלטתי להציע לילד נישואים, זה היה כמובן ב5 שנים שלנו, ואמרתי שאני רוצה לעשות את זה מצד אחד אינטימי ואישי,
שזה שלנו בעצם, ומצד שני, שגם החברים הקרובים והמשפחה הקרובה יוכלו להשתתף עמנו ביום המרגש הזה. והלכתי עם חבר לתל אביב, חיפשנו איזשהו קבצן שיודע לנגן, חיפשנו שעות, לא מצאנו, עד שפתאום חבר שלי קולט, ככה בחוף הים בתל אביב, הוא קולט איזה מסטול אחד, יושן לו ככה עם הגיטרה לידו, רוצה לעבוד 100 שקל. מה? בסדר, אני בא. אמרנו לו שיש איזשהו הפקה, איזשהו הצעת נישואין, והוא באמת הגיע. והבאתי את הילד באותו ערב לשם, לצוק בפלמחים זה היה. ואיך שאנחנו מגיעים, נדלק פתאום הפרוז'קטור של הצלם כמובן שהבאתי לאותו ערב. והילד ככה לא הבינה כל כך מה קורה, והקבצן התחיל לנגן והתחלנו לרקוד. תוך כדי שאנחנו רוקדים, הילד עוד לא הבינה מה קורה סביבה, פתאום נדלקת לה כתובת אש ענקית. איילת, התנסי לי. היא ככה מסתכלת על הכתובת אש, ואיך שהיא מסתובבת אליי, אני כבר על הברכיים, מוציא את הטבעת, מציע לה נישואין, ואני לא אשכח את המילה הראשונה שהיא אמרה לי. בטח! ככה עם החטא המדהימה שלה. וכמובן שאני הייתי מבסוט, לא סתם עשיתי את זה בצוק. אמרתי לעצמי, אם אומרת לי לא, אני קופץ. כמה זמן לוקח עד שאתה מחליט שהאישה שלך זאת אשתך, כאילו, ואלעד אמר כאילו בלי למצמץ, אחרי חודש. תמיד נראה לי איפשהו ידע, גם אם לא אמרה את זה אף פעם מפרשות, שנראה לי שהוא הגבר של חייה. הייתה פשוט בשוק. אני חושבת ששבוע אחרי זה היא לא הפסיקה לדבר על זה. זה היה כל כך משמח ומרגש בעצם לזה שאילת הסכימה. זה משהו שכבר חיכינו שיקרה, ועשינו את כל ההכנות האלה בכיף. החתונה הייתה סוף הדרך. החתונה של אלעד והילד זה האירוע הראשון במשפחה שלנו שאין, אני חושבת שהייתי בעננים באותו ערב. כשהילד נכנסה היא הייתה פשוט מדהימה, כזאת יפהפייה, כזאת אלגנטית. סך הכל זה האח הראשון שמתחתן, בעצם הבחורה הראשונה שמצטרפת למשפחה והופכים בעצם להיות משפחה מורחבת. זה היה כל כך מרגש, והילד הייתה קלה מדהימה. עכשיו זה בא ולטובה, ליום הבא אני נשבע, במחשבות, בהרגשות, בכוונות אני ב-23 לאוקטובר, שנת 2009, אחרי 4 שנות נישואים, הגיע סוף סוף הרגע הגדול של איילת ואלעד. ומבלי לשים לב, כבר היו להם 2 ילדים חמודים ומתוקים, שהינם פירות האהבה של הזוג המאושר. טובה שתחמם את הלב, אמא, תודה לך על כל מה שלי נתת, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. הילד בתור אימא זה משהו, אני חושבת, שבא לה בכזאת טבעיות, היא כבר בשלה איתה לאימהות, וזה משהו שפרץ ממנה החוצה ורק ללמוד ממנה. הילד היא אימא שאין דברים כאלה, נותנת מעצמה הכל, וגם היא לא מסיקה בעצם, אם אני צריכה עצה אמיתית מה לעשות, זאת איילת, כי היא מבררת מה מיכל דליות עשתה ומה לוחשת לתינוקות,
כדי שהילדים יהיו מחונכים וידעו ויהיו כמו שצריך by the book. גם נותנת חינוך וגם אהבה וגם אימא מהממת בעיניי. ככה, כל שאלה שיש לי, גם היום כשכבר הילדים נולדו וגם בתקופות ההיריון, אז אין צורך, לצורך העניין, תמיד הייתי מתקשרת לילד ואומרת לה, הילד, עשיתי את השיעורי בית, תגידי ככה וככה וככה, והילד תמיד הייתה יודעת לתת את התשובה כי היא כבר חקרה ובדקה. הילדים אצלה זה ערך עליון, אין משהו שהילדים עושים והיא לא רואה, היא לא שומעת. כשהילד נכנסה בפעם הראשונה לבית בתור קלה, אז רואים באמת שהיא בעלת בית, מה שנקרא בסלנג בלבוסטית, כן? ראיתי שהיא עוזרת שם לאשתי, והיא מסדרת, עוזרת, זאת אומרת, היא לא מאלו, הייתי מגדיר אותם כקלות עצלניות, אלא ברוך השם היא דווקא פעילה, וגם מה שאני רואה, חוץ מזה יותר מאוחר, שגם בבית שלה, גם על הילדים שלה איך היא מטפלת, אז זה נראה שזו אחת באמת קלה שדואגת לבעלה ולילדים שלה. מאז ומעולם הצטיינה איילת בכל מקום שבו עבדה. היא גילתה אחריות, אכפתיות והרבה התמדה. כל מי שהכניס עבודה חדשה ולקוח גדול רצו לעבוד רק איתה, כי אדיבה מאוד וזריזה ודייקנית ועושה תמיד את הכל על הצד הטוב ביותר. כל מה שאפשר להגיד ולאחל לכל מעביד שיהיה לו עובדת כמוה. כל דבר אני מרגישה שהיא ממש עוזרת, תמיד מחפשת מה לעזור, מה אני יכולה לעזור לה? תמיד היא מבקשת והיא עוזרת, באמת. היא תמיד תבוא לעזרה, תמיד תושיט יד. אף פעם היא לא תגיד שהיא לא יכולה. את הילד חשבתי את השברירית, דקיקה, חלשה כזו, אבל נסעתי אותה רק פעם באיקאה, ראיתי אותה הכי נוהגת, באיזה אומץ לב, באיזה חריצות, באיזה ביטחון. אמרתי, וואו, זה הילד, וואו. זה בטיפול בילדים, אם זה ביחס שלה לבעלה, ואם זה בעזרה בבית. אישה אמיצה, אני מצדיעה לה. חברות שלה בכל גיל, בכל מקום, מאוד אהבו אותה. מה שאני הכי מעריכה בה, זה שאת העובדה הזאת שלמרות שהיא אימא, ואימא במשרה מלאה, כי להיות עם שניים זה ממש לא קל ואני יודעת את זה, היא לא שכחה שיש לה חברות ויש עולם מסביב. בגלל שאני בן אדם שמאוד קשור לבית ולמשפחה ואני תמיד צריכה שיהיו סביבי אנשים, אז היו לי כל מיני תהיות, אם יהיה לי מי להיות, אם יהיה מי שישמע אותי, אם יהיה לי את מי לבקר. ומההתחלה הילד נתנה תחושה שיש לאן ללכת, יש אפילו סתם אם לדבר או להזמין לכל מיני ארוחות ערב באמצע השבוע. תמיד נתנה תחושה שאפשר להיכנס והדלת תמיד פתוחה. תמיד הרגשתי שגם בכל זמן אני יכולה להיכנס אליה הבית, אפילו סתם לשבת ולשחק עם הילדים. וזה משהו שעד היום אני רואה אותו כנכס, כמשהו שלא בכלל לא היה ברור מאליו שיהיה לי במקום חדש שאני אעבור לגור בו. פעם ראשונה כמובן שבאתי להכיר את המשפחה של אלדד בתור חברים. ובמהלך הזמן הזה של דד ואני היינו חברים, הילד כל פעם עזרה לי, אם הייתי צריכה להפתיע אותו, הייתי נפגשת איתה ברחובות, וממש, יש לה ממש לב טוב. תמיד היא אמרה לי, מה, צריכה משהו, אני אסע, אני אביא לך, אני אעזור לך. אתה לא צריך להתאמץ כדי להיות ליד הילד, אתה בעצם תמיד נמצא לידה ותמיד נעים לך, כי היא תמיד משרה, אני לא אגיד אם זה אווירה נינוחה או אווירה נעימה, תמיד לכל הסובבים אותה. אני חושב שזה גם מה שמייחד את הילד. פעם הראשונה שראיתי את הילד, חשבתי על אישה עם שלווה פנימית מאוד עמוקה, מקרינה סוג של רוגע, בחורה מאוד מקסימה, מוכשרת, מצליחה, מדהימה, כל מה שאפשר להגיד על בחורה כזאת. אחרי למעלה מעשור של אהבה אמיתית בין הילד ואלעד, כתב אלעד לאיילת שיר בו הוא מסכם, סיכום ביניים כמובן, זוגיות, משפחה ותקוות משותפות. את נותנת בי, אהובתי, את הכוח לאהוב. את נותנת בי, אהובתי, את הכוח לרצות.
לפעמים יושב אני בדד בין השמיכות ומחשבותיי אלייך נודדות, רק איתך העולם יותר מהיר, והסתיו כמו האביב פורח כלילך, לא שוכח בליבי, שומר את המילים, הרגעים הכי יפים, את המבט שלך. אהובה שלי, אהבת חיי, יופייך וזוהרך מאירים אליי, יקירתי נשבע אני לא אעזוב אותך כל ימיי. חלפו שנים יקירתי, הפכת להיות אשתי, הם ילדיי בעצמותיי בוערת אהבתי, יד ביד נצעד יחדיו אל תוך עולם נפלא, לא תדעך לעולם אלייך האהבה. אהובה שלי, אהבת חיי, יופייך וזוהרך מאירים אליי, יקירתי נשבע אני לא אעזוב אותך כל ימיי. אהובה שלי, אהבת חיי, יופייך וזוהרך מאירים אליי, יקירתי נשבע אני לא אעזוב אותך כל ימיי. תודה אלוקיי